וכאן יש לנו את העלייה הגדולה. העלייה הגדולה. זה מה שאמרתי. את יפה כמו מלאך, את זה את יודעת, מבט את שולחת אותי משגעת, חיוך שכובש וחץ שפוגע, רואה אותך וכבר משתגע. את נוגעת בי, את נוגעת בי, עם העלייה הגדולה. ואנחנו רוצים להגיד שלום להרכב מייז, רועי וטל, מה העניינים? רועי? רועי וטל? וטל. לא. לא. וליטל ומאור. נכון. למה בלבלו אותי כאן? אני מחכה שרועי וטל יענו לטלפון. איי. טוב, טוב, נו, אז בואו, תקנו אותי. בוא נעשה את זה מחדש, מאור וליטל. חדש, לא קרה כלום, הנה שקט. ועכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום למאור וליטל. אהלן. מה העניינים? ערב טוב, שבוע טוב. ערב טוב. ככה פותחים, מה נשמע? הכל טוב. אז העלייה הגדולה של השבוע שייכת לכם, שישה שלבים, נוגעת בי. ספרו לנו קצת על ההרכב הזה ששיגע לנו את הקיץ. ליטל, דברי אחותי. אנחנו נקראים מייז. זה אנחנו יודעים. למה מייז? מייז באנגלית זה מבוך. בעצם כל אחד מאיתנו בא מכיוון שונה, וביחד יצא את ההרכב הזה. יש את רועי וטל, שהם בעצם המפיקים, היוצרים של ההרכב. יש את מאור, שהוא זמר בהרכב, וכפותי שאני גם זמרת. וזהו, ככה מאור ימשיך. מאור, תמשיך. אני אמשיך. אז חוץ מזמר, אני גם כותב את השירים ומלחין אותם ביחד עם רועי. הוצאנו את בלח עליי בקיץ האחרון. אז שנזכיר לכולם, בלח עליי. תמשיכו, אתם מכירים את זה יותר טוב ממני. נכון, בא לי עלייך. בכל מקרה, הוצאנו את הבלח עליי בקיץ האחרון. ממש הרגשנו את הקהל. חודר לנו ללב כמו שאנחנו חדרנו, לא? וממש ממש נהננו מכל ההופעות, ועכשיו אנחנו ממשיכים בגל השני שלנו עם נוגעת בי. איך אתם מסבירים את מה שקורה למוזיקה הישראלית, כל מה שקשור לדנס, שיש לזה כזה קהל וכזו דרישה עכשיו? תשמע, המוזיקה הישראלית בגדול בכלל, חוץ מדנס וחוץ ממה שאנחנו עושים, אני חושב שבשנתיים שלוש האחרונות עברה שינוי מקצה לקצה, ואני ממש ממש שמח להיות... אני אקרא לזה חלק מהשינוי. הרבה יוצרים עכשיו, חוץ מזה שהם שרים, הם גם כותבים, מלחינים, יוצרים את המוזיקה בעצמם. אני חושב שבגלל שאנשים נותנים גם את הלב יותר במוזיקה ומשקיעים יותר, בגלל זה ככה, זה מה שיוצא, ואנשים אוהבים את זה. טוב, אצלנו השבוע אתם בעלייה הגדולה של השבוע, והגעתם, שימו לב, כבר אחרי שבועיים בלבד למקום ה-15, שזה מבטיח לכם גדולות, ואתם יודעים. איזה כיף. ונאחל לכם באמת שנשתמע, אתם יודעים, בפסגות גבוהות יותר. אמן,
תודה רבה. בסך הכל שבועיים במצעד. תודה רבה. שיהיה לכם שבוע טוב. שבוע טוב. מאור וליטל. מייז. ביי ביי. תודה, ביי. ביי, להתראות. תמיד בלב שלי, תמיד בלב שלי, נוגעת בי, נוגעת בי. המקום ה-15, המקום ה-15, העלייה הגדולה.